בבוקר המצווה יותר חשובה בגלל שבבוקר בעצם שמחת. נורלי, איזה גרף לך, נומי! אם אני הייתי אומר את זה, הייתי אומר ששתו יותר מדי. כבר הגיע שיקור. אתה מבין מה הסגולה של קריאה כאן? זה פורים בכלל שאתה מדבר? הקטע, כן. כזו הקטע, כן. אורי, אורי. ראות, ראות. רק ראות, רק ראות עכשיו, רק ראות. ליום... אוף לא צייץ, ציפור לא פרח. רק ראות אמרה דברי תורה. רובי, דברי תורה, תהיה בשקט! אורי, עוד שיד, תשתקר פה את רבי שלום. וביום שלפני זה היה הניצחון, והמדף שלו שמע מילה בקריאת המגילה, נשבע על הקורץ, ושאולו עוד מגילה. ולכן כשמרשים במילה המן, אז בא לקורא אחר כך, כשמשמע אחרי, בא לקורא אחר כך, נחזור עוד פעם על המילה, כדי שישמעו את כל המילים שבמילה. אתה רפורמי, אתה יכול להביא שאתה רוצה. הלאה, כן.